במקום הופעה, התקציב של הקרובה תהיה מסוד. וביד אחר מופע, אתם עוזבים. מצוין. אני לא מאמינה. בשביל זה הקרובטים עמדו חודשיים נתנים? בשביל שתביאו בסוף בלעת הקרובטים מחוץ לקבוצה? ואתה גם נצטר להתחלק איתם בפול? זה נוגל את התקנון. אין בעיה, אנחנו נביא. באמת, מה אתה נוגע בזה היחד? זה לא אנושי. יאללה, בואו נלך. רגע, אל תלכו, בבקשה. רבותיי, אני מאוכזב ונרעד מהתגובה שלכם. הקרקס שלנו כרגע בבעיות, ולהקת הרובוטים הזו עשויה להציל את המצב. חבלס, הרובוטים עוד יאפשרו למשוך זמן, אולי הפצוץ עוד יגיע. חבלס, אבל הקהל בא לראות את הפצוץ, ולא רובוטים. רבותיי, חבלס, הקהל מחכה לנו. אני מבקש מכל אחד לתפוס את מקומו. אנחנו מיד מתחילים בהופעה. קדימה. ערב טוב, קהל נכבד ושופטים יקרים. אנחנו שמחים לארח אתכם בהופעת הבכורה החדשה של הקרקס העברי הראשון במסגרת תחרות הקרקסים הארצית. הערב, רבותיי, תוכלו לצפות במופע נדיר ואחת פעמי של סוס האקרובטים שלנו. כן, כן, סוס האקרובטים. אבל עד אז, רבותיי, אני מתכבד להזמין לזירה את להקת הרובוטים שלנו. קבלו אותם! רוצים להפיג את כל העולמות, לא טוב. יש מחיר לכל הצלחות, כל חיינו נגמרים ולרוץ לאן, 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 לאן. את האנשים אתם אינכם אתם רואים, הרעות בכסף רק משחית את החיים. שכחתם אהבה, שינוי והתקווה. הם עוד לא מחליטים שלא.